אמן. תשמור עלינו, שנשען בשקט בלילות. אנחנו אוהבים אותך. תודה רבה. והצלוח. שיגיוס קל. תודה רבה. אוהבים אותך. יאללה, ביי. תודה רבה. תעלה, תעלה עם רגע אחד ותעשה שלום. ינקי. ינקי, בהצלחה! יאללה, ביי, להתראות! שלום עליכם. סליחה. ינקי, אוהבים אותך. ביי, להתראות. ביי, ינקי. ביי, ינקוי. תודיע לנו שהגעת...